תקום, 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 הרב זמרוני, תקום, מגיע זמן הגאולה, הרב, בבקשה. אנחנו רוצים שהרב יוביל אותנו לרבי מלך המשיח, ובעזרת השם שהרבי כבר יגאל אותנו. הרב, תפרוץ את האדמה הזאת, לא מתאים להיות פה, בבקשה, תפרוץ את כל האבנים האלה, תקום, ובעזרת השם הרבי ישר יתגלה ונלך לגאולה אמיתית ושלמה. הרבי מלך המשיח חי וקיים, וגם אתה חי וקיים, וכל העניין, כל ההצגה המטופשת הזאת לא מתאימה לך בכלל. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעילום ועד. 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 אנחנו פוסקים בזאת, אנחנו בייס דין, אנחנו פוסקים בזאת שאתה לא פה, אתה חי וקיים ואתה צריך לקום מיד. תתעורר, תתעורר. לעילום ועד, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעילום ועד. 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 יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעילום ועד.